שלום, זה הקרחון המתנפץ, או בשמו היותר מקומי, פוינטו מורנו. שאפשר לראות את הקרחון הקרקי, מדובר בגובה של משהו כמו 60 מטר. זה הקרחון היחידי בעולם שכרגע ממשיך לגדול. קשה לראות כי יש קצת ערפל, אבל הקרחון ממשיך עשרות קילומטרים קדימה גם. משהו יפה. בגלל שלפעמים נותנים לנו חלקים כמו החלק הזה שיש לנו, יש לנו עוד סרטון שבו הוא מתנפץ עוד קצת, מדי פעם נופלים חלקים. והנה למשל אפשר לראות את החלקים שנפלו על המים והנמסים לאט לאט על ידי המים שבאגם הענקי שיש פה לידו.